שלום, שמי ליאת נחמני, אני נשואה לליאור נחמני. יש לנו בת בת 5.5 ואנחנו גרים בכפר תפוח. ליאור עובד כנהג אמבולנס במד"א, ונוסע לעבודה כל יום ואפילו פעמיים ביום. אנחנו הבנות נשארות בבית. לליאור יש תמיד חיוך, הוא מאוד מאוד אופטימי, תמיד יש לו חיוך על השפתיים, ואני בטוחה שלכל בן אדם שהוא מגיע, אבל מגיע עם מסכה, רואים לו את החיוך בעיניים. אנחנו מאחלים לכל עם ישראל הרבה הרבה בריאות, ותמיד תזכרו שהיום זה המחר של אתמול, ואם אתמול היה טוב, אז יהיה גם מחר.